חילופים בשני הצדדים. רואים את פורט, מספר 17 בלבן, כשבן שרף מספר 77! עם הדנק הזה ביד שמאל. הוא הקליט מהר מדי. על החולצה של קולבין, ולכן הוא נשאר קובלין. וזהו. איזה יופי, פורט, נאה יפה. סוחט גם את המגע שם. הראשונה היה חילוף, והוא לוקח את גור לוי, פעם שנייה אין חילוף. ועם הגובה שלו, ומול השומרים של היום, של הערב, הוא יכול לעשות יותר בפנים. שרף, מקבל מבייטמן את הכדור, מנסה לחדור. סטפ בק. איזה טאץ'. כמה ביטחון. שורה תחתונה, אומר ברנר, לא לאפשר לבן שרף את המרחב בהתקפה, את המסירות הקלות, את הזריקות החופשיות. תודה, בינתיים שני כדורים חוזרים בהתקפה, לא עוזרים כי שרף חוטף, ועדה מסיים. 24, לכמה? 14 מספיק? כן, 14, מה זה 14? 7 מספיק. הנה 77 על הגב, שרף עם החדירה, איזה יופי, והוא משתמש בגוף. מה שאתה יודע, הפוטנציאל עוד יכול לגדול. קודם כל חסימה מצוינת של אמין סטיבנס, טיפול הגנתי לא טוב, גם באיסוף שלו, נתנו לו את... בייטמון, פתאום מחליף הילוך, שימו לב. חכה לטריילר, קוראים לו בן שרף, שם את השתיים, הולך אל הקו. בן שרף זה גוף גדול. 17 וחצי, אחרי 4 משחקים בקריירה, בקהל, יוצא בפעולה הראשונה, פרסיסטה. הפגזות של החיזבאללה, יותר של הצבא שלנו, באזור שם, בטיים סילבריו מאבד את זה, ישר לבן שרף ששולח קדימה את רז אדם, מחתית המתפרצת, אבל שרף מתקן בטיפין. ממש כמו תרגיל אימוש, אתה רץ 3-0 ומזיז את הכדור לקליעה. שרף, איזה חור שם בצבע של סמית, האמת? אני עדיין נפעם, הנה מהכדור הזה של הילד, המון, פעם אחת נו לוק. מקבל את חנוכי מולו. מרים בכל זאת את השלשה. יאללה, איזה קור רוח, איזה נונשלן. אמירה. בייטמון. הנה שרף, עם החדירה. שם את הסל והולך אל הקו. אז דיברת על מעלותיו, אני אוסיף רחב. יכולת, הובלת כדור נהדרת. ואתה יודע, גם אורך... עם עוד נקודות ברבע הזה. נותן כדור רע מאוד, ושרף קורא את זה יפה. ועכשיו זה אחד, שניים, בלדן. יופי שמתפרצת, יופי של שרף. מה רוצים? בן שרף עם אחת משתיים. ובימים ששרון אברהם שיחק היה ג'רמין ג'ייש וארי קמבל. הנה בן שרף עם החטיפה, לוקח את זה לבורג מהידיים ומטביע! אמרנו שהם מכירים, אולי זה מגיע רק בחלק מהמקרים. נפלבט מחפש את האופציות. סבירה דווקא לבן שרף. עכשיו בן שרף מסיים את זה עם הדם! על הילד! עמית גרשון פתח את העונה מצוין, עמית שמחון לא שיחק, היה לו ביטחון, עזרים חדשים. מה עושה לוי עכשיו עם ארבע העבירות שלו? איך הוא שומר? קבל עזרה. מגיע לעזור. אדם, סוף שעון, לבן שרף, מסתובב, בן שרף, עוד שתיים שלו! דבוב באוויר. סוף שעון, תחת לחץ. איזה יופי, בנפילה. תראה את הידיים שלו עם הביטחון. 12 נקודות ברבע האחרון לשרף. עם הקשת, בן שרף על הכדור חוזר. זה ריבאונד, אה? חלקים מצד שמאל, בייטמון. ימין, בייטמון משמאל לקשת ג'וד. בייטמון! אבל כל ניצחון הוא ניצחון. רבע שני יוצא לדרך בקריית אתא, שמי אנחנו איתם, לינקו. כן, דני פרנקו מרגיש ששום דבר כרגע לא עובד מבחינת הקבוצה שלו. עם בורדיון, עכשיו בורג חוזר אליו. בייטמון, מספס את פורט, מוצא את בן שרף, נסר על הבאזר, עם עבירה גם. ריצת 6-0 במשך... אתה יודע מה, מאז? לא 6, לדעתי 9. לא, לא, היה 59. להתקפה הזו של ירושלים, זה הולך לקורנליוס בסוף שעון, מוריד את זה ללוי, אבל הזמן מסתיים. זו שאלה עוד פוזיישן הגלתי טוב של קריית אתא. בן שרף, כדור יפה מאוד לסטיבן, שמניח את השתיים. כדור נהדר של בן שרף. אצל קריית אתא, הנה שרף, לוקח את אלפונסו אנדרסון, הולך צעד אחד לאחור, הולך שמאלה, מגיע לסל. אנד וואן! קודם כל, פה הטעות של... אני חושב שאפשר לתת לזה סל. אז בוא נקווה ונראה אולי אובר אחר ברבע הזה. פותחים את הרבע השני, נונה פופינגר, אנחנו איתך. איזה בלגן, פלטין בצד השני. סטיבנס רוצה בצבע, שרף רוצה שלשה, שם אותה!
חותך את ההפרש בחצי. הפנקים של רומן סורקין פעם אחר פעם הוא הורג אותנו בצבע, לא להכריח זיקות מחוץ לקשת, ללכת פנימה, ממש כמו שאנחנו רואים עכשיו. אברהם מבקש משחק מהיר יותר. שרף מול רפי מנקו, לוקח תנופה, רוצה לנער אותו מעליו בשביל להרים שלשה ולדייק, והיתרון חוזר לו לקריית אתא. הנה כאן זה הסל הקודם, סטפ בק מול מנקו, אם שרף יפתח עוד יותר את הדבר הזה, איזה כלי יהיה לו. עוד 8 שניות, שרף, קרוס אובר אחד, קרוס אובר שני, ושרף מגיע לסל, איזה יופי. יפה מאוד. 6 נקודות ו-9 דקות יש עד עכשיו לבן שרף, עם הרבה מאוד ביטחון. שרף, אדם ממתין בפינה, אינסי מכוון את השחקנים לעברו. שוב שרף מול ג'ורג' קינג. עכשיו ימינה, הולך שמאלה, בן שרה, איזה... מסתמן שהוא מחזיק פה את קריית אתא, פה הוא מצליח ללכת שמאל. וקרביץ, 8 שניות על שון הזריקות, לוינסון עולה, מנסה לתת את זה פנימה לסגב, והנה עוד חטיפה פעם של בן שרף, הולך את בייטמון, בייטמון, עם המגע! עם הטעיה ונחסם שם על ידי בריגס. וואי, שולח את לוטטי לדרך, ולוטטי נחסם בצד השני על ידי בן שרף. אני מתנצל. זה מוזר שאתה לא קיבלתי שום הודעה משום צופי טלוויזיה אמר לי. יופי של הגנה שם. והנה שרף עכשיו מוציא, ופה כבר יירשם לו אסיסט. ומתוך הערבוביה הזו, הכדור של קריית אתא ובן שרף הולך כל הדרך. איזה יופי לראות אותו. פרקים פנוי, ניסיון שלישי שלו, והפעם הולך פנימה. אבל עוד פעם קריית אתא מענישה את העזרה, קורנליוס פה טיפה התחייב כדי לעזור לך. שרף מול זוסמן, 6 שניות נותרו להתקפה הזו. שרף עם החדירה, שרף מגיע. פעם שלישית צל ועבירה מצד שמאל. פוס עובר ימינה, עוצר מחצי מרחק, מרחי, אבל ג'יי ג'יי קפלן, הוא בכל מקום. אף אחד לא שומר על שחר אמיר, איזו חסימה של שרף. עוצר פה סל בטוח. הוא החטיא את הזריקה האחרונה, נכון? אבל יש לו המון המון ביטחון. וגם עכשיו הוא חוטף גם שרף. תרשום כאן. הוא יסיים את זה עם אדן. בן שרף ודו ספרתי. שרף, עם הקרוס אובר עובר את הולנד. מחליף ידיים ומסיים בצורה מרהיבה. הנה פלטין. 2 מטרים מחוץ לקשת, פלטין. שיפור, עד של הפינה וקליבלנד רואה אותו. פשוט תענוג לראות את ההתקפה של מכבי. עומר מאייר זה הדבר האמיתי. באמת. ג'יי פי טוקוטו מסתובב, נותן מסכנה יפה. מאוד. איזה בלוק גדול. הלו, בן שרף. לא קולע, ומי לוקח את הריבאונד? שניידרמן. יפה נגע בזה, והנה מגיע החטיפה. בן שרף. תראי, אתה השתוללה, רצתה עבירת חצי, רצתה הכל, אבל... קיבלה יותר מזה. בדיוק. סתכל עכשיו. מבט נוסף, כאן רצו חצי, קיבלו את בן שרף, ששוב, שרף. שרף עכשיו, פורט על הפרקט. שרף, עוצר את אוקוטו, שרף. וואו. יופי, בן שרף. נכון שאתה יודע, הקליעה שלו צריכה שיפור, אבל תראה איזה יופי. פיץ פה את... כן, אבל אם יהיו זריקות טובות כמו הזריקה האחרונה הם ייכנסו. דדן סימר כיף של 3 גארדים יחד עם גינת ואורד וכבר מאבדים כדור. בן שרף יוצא קדימה, בן שרף! וואו. מניח את השתיים שלו וקריית אתא עולה ליתרון 7. שרף מול תימור, מקבל עוד חסימה מסטיבן, הולך ליד החזקה שלו יד שמאל, נותן כדור מדהים לסטיבן שמסיים עם 2 ויש גם עבירה. לוקח זריקה מחצי מרחק מכדרור, זריקה קשה. ריבאונד של הפועל תל אביב בידיים של מנפורד, ישר לתומר גינת שלך. מול ברטימור משתמש בחסימה של סטיבנס. לקחת תשובה. עכשיו הוא צריך לאלתר, זה כבר סוף שעון. איזה כדור הוא משאיר לקפלן, כדור ענק. זה דיש קטן, אבל בטיימינג המושלם. בסדרה. סטיבנס. יפה מאוד, עוד פעולה יפה של בן שרף.